ערב טוב. הבטחנו לכם יום שמש והרווחנו עוד יום גשם. באשר למפה הסינופטית, מעל איטליה התייצב לו שקע שאנחנו נוכל לראות אותו פה מעל המפה. הנה הוא, רק רגע, הנה הוא קצת זז. אנחנו מיד, לא פה, השקע נע מכיוון צפון מזרח לכיוון דרום מערב, כך שקשה קצת לתפוס אותו, אבל אנחנו מיד נתפוס. רק הנה, לא, רגע, זהו באמת שקע חמקמק. מיד נשתלט עליו ללא כל צל של ספק. הופה, הנה. בכל מקרה, נמצא שקע ברומטרי מעל איטליה, ועדיין לא ידוע לנו אם הוא מתקדם לאזורנו או שיחליט ברגע האחרון להישאר בחצי המגף האיטלקי. על כל פנים, בקשר... שלום, אני יכול לשאול אותך בשאלה קטנה אחת, אם אתה יכול לחזור לי. מה אתה מתפרץ פה עכשיו? מי אתה בכלל? אני קוראים לי פרנקו, אני הגיס של מומו. הוא, אשתו ואשתי היו... תראה, אנחנו בקשר גם הכביסה של אשתי מתרטבת, ואנחנו אחראים על תחזית מזג האוויר ולא על תחזית הכביסה. אנחנו לא באנו, אני לא באתי בשביל הכביסה, אני באתי בשביל הבדיקה של ירד הגשם, של המים, של הכנרת, של המפלס, אם אפשר לעשות. תעמוד בצד ואל תפריע לנו בבקשה. רבים פונים אלינו בשאלות בקשר למשקעים. לא למשקעים, אני באתי בשאלה בקשר לגשם. למה לא יורד גשם? שירד גם גשם בכנרת. השאלה היא, האם צפויים לנו ממטרים? לא שאלתי לא על ממטרים ולא על ממטרות, אני שואל דבר פשוט. למה אי אפשר לעשות את הגשם שירד כבר סונקוסומות הכנרת? שאני צריך... תעמוד בשקט בחייך, תן לעבוד, לגמור וללכת הביתה, תעשה לי טובה. אם כן, זה המקום לציין שללא שקע אין גשם. עזוב אותי מהשקע הזה, עשית לי נקע מרוב הבקע של השקע. די. אם כן, בקשר הנה מזג אוויר סוער מאוד מצפון טיבט לדרום הודו, שהם התפגשו במרכז טורקיה. נשאלת השאלה, האם יהיה שקע או לא יהיה שקע? זה לא השאלה. אם אפשר לעשות טובה קטנה, אם אפשר להביא את הבקע וזה שאמרת מהטורקיה, מההשתלבות של טורקיה, אפשר להביא את זה לפה, אז יחד דרך המפה הסינוסיטיס הוא יכול להוריד את כל הגשם שצריך לרדת בטורקיה, אם הוא יכול להוריד אותו בכנרת. אצלנו זה לא עובד בצורה כזאת, אנחנו נורא מצטערים. תגיד, אתה יכול לעשות איזה פרוטקציה קטנה? אני ניתן לך קצת דגים. יש לכם בורי אצלכם? זה לא התקופה של הבורי. אין לנו פרוטקציה אצלנו. כל אחד רוצה משהו. אחד רוצה גשם בדרום, אחד רוצה גשם בנגב, אחד רוצה גשם בצד דרום. אנחנו לא עובדים בצורה כזאת. אנחנו... דרום ודרום. אתה בלבלת אותי. אני התכוונתי לדרום. תפריע לי עכשיו. אנחנו בקשר לתחזית מזג האוויר. תן לי לגמור את העבודה וללכת הביתה. בקשר לתחזית מזג האוויר, אם כן, צפוי מזג אוויר הרבה יותר מהרגיל. הוא יהיה מלווה בטמפרטורות אופייניות לטמפרטורות, ולפי... אתם, התוכנית הזה, אתם מבלבלים את מזג האוויר. חבל שמזג האוויר לא מסתכל על התוכנית שלכם, שידע מה לעשות את המזג האוויר הזה. תגיד, בשביל מה בכלל אתם עושים את התוכנית הזה? בשביל החסות. מה יהיה מחר? אתה יכול להגיד לי? לפי בקשת הקהל, מכיוון שכל כך הרבה ביקשו, אם אתם רוצים, לא על אחריותי, שיהיה גשם מקומי. גשם מקומי? מה זה גשם מקומי? זה גשם שיורד במקום. אני רוצה להגיד לך משהו. לא מספיק שאני מתרטב כל הזמן ברגליים, מכינים לנו הפתעות גם על הראש. יאללה קוטר, יאללה קוטר.